אני כאן בכותל המערבי. מה כל כך מיוחד? למה כולם, כל הפנים, כל הסוגים, כל העולם נוהר לכאן? זה מבוסס על מדרש. המדרש אומר שהשכינה לא זזה מהכותל המערבי. עכשיו, האם זה ברור שהכותל הזה זה הכותל שהמדרש מדבר? לא ברור. כי יכול להיות שזה היה בעצם כותל יותר פנימי. אבל מה שברור, שזה מקום שספוג עם בחיות של בני ישראל. זה מקום שכמובן בכיוון מקום המקדש, איפה שהמקדש עמד. אבל לפי מה שחז"ל אומרים, חכמים זיכרונם לברכה הסבירו לנו שזה נקרא תל פיות, זה מקום שכל התפילות, זה לא משנה מאיפה, נכנסים דרך כאן. הלוואי שנזכה שיבנה בית המקדש במהרה בימינו.